היום נלמד איך מדביקים מגן מסך. יש לנו כאן מכשיר מיו 168, מכשיר מאוד נפוץ. דבר ראשון, לפני שאנחנו מתחילים, אנחנו יכולים לעבוד בסביבה נקייה, שלא יישארו סימנים על המכשיר מתחת למגן המסך. חשוב להקפיד על פינות של המכשיר. רוב מגני המסך מכוסים בשני הצדדים שלהם, יש כאלה שמכוסים רק בצד אחד. יהיה לנו כיתוב איזה צד לעבוד איתו ראשון. אנחנו מתחילים בהסרה שלו, רק חצי דרך. חשוב למקם את מגן המסך מאוד ישר, עם מרחקים שווים בין שני הצדדים. אנחנו מתחילים להניח את מגן המסך כאשר אנחנו לוחצים על המפרט. החלק העליון נועד כדי שיסרטו אותו ברגע שיש שני חלקים ולא מורכב מחלק אחד של מכסה. כשזה הכל נראה ישר, ניתן להסיר את החלק העליון ולוודא שכך זה אמור להיראות.